אז שלום חברים, תודה רבה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ שלי, והיום סוף סוף חזרנו עם הטלפונים בשיחות זום. היום אני הולך להראות לכם בעצם מה הולך אצלי במחשב. אז בלי הרבה חפירות, בואו נתחיל. אז חכו שנייה. יופי, עכשיו בואו נראה מה הולך בטלפון. אז קודם כל יש לנו את המסך פתיחה של הזום הזה. קודם כל יוטיוב סטודיו, כי תמיד יש לי חלון של יוטיוב סטודיו פתוח. עכשיו יש לי יוטיוב, חולי, אני אתחבר לחשבון שלי. פה יש מלא סרטונים. יש פה כל מיני פעולות שעשיתי בחשבון. עכשיו אני רוצה להראות לכם משהו שנקרא רגבים 022. אם אתם שואלים, כי הרי בתקופות הקורונה אם אתם שואלים איך השגתי את כל הכישורים הזומים בתקופת הלמידה מרחוק, אז זה היה מאתר שנקרא רגבים 022. טוב, עזבו, רק אם אתם תלמידי רגבים, תוכלו להתחבר. ועכשיו בואו ניגש ליוטיוב סטודיו. כפיים! יאללה, בואו נראה לכם את הנתונים של הערוץ שלי. עכשיו יש פה כל מיני צפיות, שנייה. הכרטיסייה תוכן, גם הכרטיסייה שבה אני מוסיף מסכי סיום. בואו נקווה שפה הוצאתי, כן, עשיתי. ואני רק רוצה לגלות לכם שבימים אלו ממש, אני מנסה ככה את הדבר שנקרא פרימייר. אם אתם שואלים איך אני עושה פרימייר, אז בעצם לוחצים על פרטים. עכשיו החשיפה ותזמון. בגלל שכבר פרסמתי אותו, אז זאת תהיה לי אפשרות לעשות איתו כפרימייר, אבל אם הייתי יכול הייתי עושה גם הפעם. אוקיי, אז בואו נעבור לדף ההתאמה האישי. כפיים! הדף החדש של יוטיוב סטודיו. בשביל האנשים שעדיין לא נרשמו, שמתי טריילר, בשביל הסרטון נבחר למנויים חוזרים, אני צריך לשדרג אותו כבר. הרחבת הסרטון. טוב, אז בואו, אני לא אגלה לכם איזה, יופי. אז חברים, עד כאן הסרטון שלנו, תודה רבה שנהנתם. אם אתם רוצים חלק 2, תגיבו פה בתגובות אם יש, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי יוש!